זה לפני התיקון. טוב, סיימתי. התיקון, כאילו בן אדם, אם לא היה יודע, בחיים לא יודע שהיה תיקון. הנה התיקון, מרחוק לא רואים. לא רע בכלל. אי אפשר להחזיר את הגלזורה שהייתה פה כי זה זכוכית, אבל כבר לא רואים את השבר שהיה, זה די דומה לנוף המטושטש מסביב. זה פה יש גם ככה כל מיני גוונים, אז התיקון שלי זה כאן. טיפה מדרכים, כמעט ולא שמים לב אפילו שהתיקון, לא רואים בכלל.